אבא. כן. אני מתחיל עוד מעט לצלם את הדוקו. התחלתי לצלם את הסרט כי רציתי להכיר יותר את גידי. התחלתי עם הרבה התביישות, כתור אח קטן לאח גדול שהוא מיוחד, שהוא לא כמו כולם. מה זה? מה אבא בבין? איפה היה לך הרעיון לסלם? צילמנו אותך, ואחר כך היינו מראים לך את זה בטלוויזיה, כדי שתראה את עצמך ותחזור על אותם לימודים שלמדנו. מפה. האחים קינאו? אם האחים קינאו בך? הרגישו קינאו שכן, שנותנים לי יחד. מועדף? כי באיזשהו שלב, הרגשתי שכן, שאני אומר לך. אנחנו בקשר כמובן עם האחים, כמו אחים. אנחנו לא דיברנו, אנחנו בקשר הדוק. חזק, עד שגידי יהיה למעלה למעלה. חזק, יופי. עד 120 שנה. איך היה לך לצפות בדברים? שיש משהו להעביר לנכדים.